שלי. לא חושבת שישר לשמוע אותו מגרגר. ולא, זה לא האור שלי, זה... אגב, למי שטועה כמו מה נראה... פוזל! פוזל! טרנסלן, הרפד קטן, הרפד לי. היום הוא מזת התקיף אותי, החזקתי אותו, ורבי בדיוק בא ללטף אותו, והוא התחרפן, ו... זהו, כן. ככה נראה מה סוכר רציף, הוא פשוט דביק, אז שמתי לב נייר פה כדי שלא תדבק לי החוצה. וכך נראה מה סוכר רציף, ראיתם על זה? כן, אתה רוצה צומי? צ'ופ. היי. זה מכוער, אתה נראה ככה. יפיוף. יפיוף. אוי, שקטן. היום הייתי פוסטמה, הפעלתי את הפלטה שלי שהרכבתי לבד של הצלליות של סקרה. מחר אני אשב עם אלכוהול ותקן מה שצריך ואראה מה אני משלימה. זה מבאס תחת. נורא מבאס. אני יושבת ומנצלת את הזמן הזה לערוך סרט, את הוולוג מספר 17 שיהיה לי כנראה תכף. כן, אני מלא הרבה וולוגים, אבל זה פשוט בגלל שהרבה זמן לא העליתי אותם ועכשיו אני מנסה לעלות. ואני משחקת עם איפור. אין לי מייקאפ על הפנים או משהו כזה. ואני משחקת, כמו שאתם רואות, עם שני צבעים של אייליינר. לא יודעת אם רואים את הצבע. יותר, והצללית החומה היא מהממת. אני ממש אוהבת את הגוון שלה, ואני כנראה אחזור להשתמש בה. הגוון של המייקאפ, הצללית החומה, זה בצד עם המראה, וזה בקיצון. אוף, לא יודעת אם רואים את זה. זה האמצעי. אני אעשה אחר כך אולי צילום רק על זה. והאיילנרים שהם העלו במועדפים שלי זה האיילנרים של הסקרה, האיילנרים ג'ל, יש לי אחד בגוון הזה שהוא סגול ורוד, ואז יש לי אחד שהוא סגול כחול, אני קוראת לזה. אתם רואים, זה מה שיש בזווית התחתון. חוץ מזה, זהו. זה משהו שכאילו, באמת, אם יש לכם כל כך איפור, אתם לא חייבות להתאפר ולצאת בלחץ. לפעמים ממש כיף פשוט לשחק איתו ולא לעשות דברים שאולי לא חשבתם עליהם. ואני ממש אוהבת את זה. כן, אני, אם הייתי יוצאת עכשיו החוצה, סביר להניח שכדי לשפר את זה, אני מחפש פה מברשת מולי כרגע, מדהים למדי, אבל אין לי מברשת טשטוש פה, אבל פשוט לטשטש את החום קצת יותר. זהו, נכון? וזה בלי, זה בלי פריימר או כלום, הצבעים זה פשוט באמת הצבעים שיש עכשיו, אני מבועסת כי המחשב שלי סגר את עצמו. זאת הפלטה של ביוטיקר, זה מה-Warm Edition, נראה לי זה 0-1, זה... הצללית הזאתי, זה מה שהשתמשתי, אני ממש אוהבת את הגוון של עיני המראה, וכמובן הראיתי לכם עכשיו, אבל שני האיילנרים, האיילנר ג'ל של סקרה, אתם רואים את ההבדל, הם מתקבים מדהים, שמתי את זה לפני שהלכתי לישון ואז ישנתי שעתיים והתעוררתי והאיילנר לא זז מילימטר, בלי פריימר, בלי כלום, פשוט מתייבשים בצורה ממש מופלאה, צריך קצת עבודה להוריד אותם, חייבים להשתמש במסיר דופזי, אבל אם כן יורדים די מוצלח עם מסיר דופזי, אז זה חשוב. חוץ מזה, לא הראיתי לכם עדיין, אני אתחילה לנקות את האקווריום שלי, אז אל תשימו לב לטשטושים. יש לי דגים חדשים, זאת אומרת, הם בני שבוע כבר, אבל כן. יש ארבעה, ולפעמים אחד מהם מסתתרים שם, אבל אלה סקלרים, או סקלרים, או whatever, הם ממש יפים, אני ממש אוהבת, ואני אוהבת את המפוספסים במיוחד. יש להם צורה ממש מעניינת, אתם רואים, הם לא גדולים, הם קטנים, ויש לי, אמרו לי שדבר אחד שצריך בשביל שיהיו שמחים, זה באמת להקפיד על טמפטורת המים, אז ברוכו לי. אז פה הם חמים, 28 מעלות אמרו לי, אבל אני על 26, אני פשוט טועה אם זה חם מדי, שזה ממש מפחיד אותי. אני לא רוצה לבשל את הדגים שלי, תודה רבה. אבל אם אני לא טועה, הם טרופים, מים מתוקים, רגילים, כן. יש לי כזאת מיגרנה עכשיו, מה נעשה? תסתכלו, יכול להיות שזה מקסים? תגיד, זה דבר ממכר. ולמי שטועה, כי כל הזמן, כי שאלו אותי בוולוג האחרון, יש לי המון בלגן, זה היה נקי דווקא עד שעשיתי קצת סידורים מחדש, וכן, יש לי בחילות, אני לא יודעת מה איתכם, אני אוכלת חמוצים, חמוצים מלפפונים, חמוצים שאני מכינה בעצמי. למי שטועה, הארנבונות שלי לא כל הזמן בכלוב, היא בכלוב כשיש חשש שאני אדרוך עליה או שהחתולים יתקיפו אותה.
ובלילה, בלילה היא בכלוב, אבל רוב הזמן היא די מסתובבת לי בין הרגליים. פשוט כשנגיד אני מכילה את החתולים שלי פה בחדר, ויש אוכל חתולים בצורה שהיא נגישה אליה, היא אוכלת אותו. ואני לא אוהבת את זה, וזה לא בריא לה. חוץ מזה שרבי אמרה לי שהיא רזה, שהיא ממש רזה. אז עכשיו היא תקבל קצת... זו טעתי ברקע פתאום, ועכשיו שלי ידליק את זה. אני חייבת לסדר את החדר. חייבת, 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 חייבת. בוני! לא, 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 זה לא בשבילך. זה הייתה ארוחת הערב שלי, וזה לא בשבילך, זה לא בשבילך, אפילו שיש פה בטטה, זה לא בשבילך. זה לא בשבילך. אני מה זה לא מרוצה מכל העסק הזה של האיפור שלי פה למעלה? חושבת לקנות את המגירות פלסטיק, אבל וואו, הן יקרות, זה כל כך מעצבן. אוף, מעיינות אנשים? Happy birthday, סבא! Happy birthday, דאד! Happy birthday! Happy birthday! Happy 88, if I'm not wrong. 88, you're fair. 27. Yes, 88. Happy birthday from all of us. Happy birthday. זה אגוזים ושוקולד לבן, וזה אוריאו, וזה הירש קרים, וזה מסתורין, כי אני לא זוכרת מה זה. And we're gonna have some donuts. הכנתי עם אותו גדול של הסופגניות של רולדין יוצא לדרך. You coming? Yeah. אנחנו הולכים להתחיל עם השוקולד אגוזים ושוקולד לבן, and you have to have a little bit of... Okay. And we're injecting white chocolate into it. Okay. That's the first one. What do you think? Sweet. Okay. Well, I like that. Look, I haven't had anything like this for years, really. So it's yum yum yum. It's okay, I guess. Okay. Next one. Which one should we pick? That one. That one? I think that's the Irish cream. Okay. Oh yeah, it has stuff inside, see? I like that one better. Yeah, I got the Irish cream because of you. Because I figured you would like that. Very coffee-like. Yeah, that's very nice. Yeah, I like that. I feel like we need water to cleanse our palate. Okay, which one next? Okay. Next is the mystery one, but I don't know what it is. Okay. And that one also has some... Yeah, but it has filling in it. It does? Yeah. Oh, well. Okay. Okay. So, what flavor is it? It's, Oh, is this Nutella or something, maybe? Yeah, it might be Nutella. What is a Nutella? It's pretty, people who like chocolate will like this one. And this is the Oreo? Their last one is the Oreo. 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 Wow. If this Israeli. Is Oreo, Abba. It's really good. There's a light in there. Okay. And? Meh. I kind of agree with you, it's kind of meh. So, which one was your favorite?